כמה זמן לדעתך צריך בשביל להגיע לרמה הזאת שאני כבר מרגיש את עצמי שאני יודע לגלוש? זה קצת משתנה בין סקי לסנובורד. אני חושב שבסקי אנחנו מדברים על המינימום, שנקרא המינימום של המינימום, המקום שבו, מה שנקרא, לגלוש באופן סביר, לגלוש באופן עצמאי. אני חושב שהמילה היא עצמאי, שבו אתה עצמאי, אתה יודע להתנהל באתר לבד, אתה יודע להיות בטוח עם עצמך ועם אחרים, ואתה יודע לקום במידה ואתה נופל. והשלב הזה בסקי יכול להיות איפשהו אחרי 3 או 4 ימי הדרכה, משהו כזה, אתה כמובן תהיה מוגבל למסלולים ירוקים וכחולים, אתה נגלוש יחסית לאט, אבל אתה תוכל להיות עצמאי, ואנשים שאין להם שאיפות יותר מדי, או רק רוצים לחוות פעם אחת חופשת סקי, זה ככה, לא הייתי הולך על פחות מזה. בסנובורד זה יכול להיות באמת יותר, כי להתחיל ללמוד סנובורד, בהתחלה זה באמת טיפה יותר קשה, אז יכול להיות אולי 4, 5 או 6 ימים, זה מאוד תלוי בבן אדם וברקע שהוא מגיע ממנו מן הסתם.